איזה כיף, אפשר לנסוע פה. וגם אם אני רוצה להיות מנהל, אז עכשיו אני יכול להפוך להיות מנהל. הנה, תראו. איך אני הופך להיות מנהל? מנהל ברגע. אתם עוברים, כיסא מנהלים, עכשיו אפשר לעשות כיף. כאן ועכשיו, הנה, זה השער. אתם קונים כיסא מנהלים, ואז אתם הולכים איתו קדימה ואחורה, רואים את הצל של האף שלכם על החולצה, ואתם שמחים. אז שלום חברים וחברות יקרים, מה שלומכם, מה המצב? עוד לייב קצרצר על כאן ועכשיו. זה אחד הדברים שאשתי אוהבת בזמן האחרון, כאן ועכשיו. שלום קורינה יקרה, מה העניינים, מה שלומך? אז אוקיי, אז כאן ועכשיו, ומתי אנחנו לא כאן ועכשיו, אוקיי? אם אתם תשימו לב, אתם תמיד כאן ועכשיו, אבל המודעות שלנו, איפה אנחנו מכוונים את הראש שלנו, את המחשבות שלנו, את הכיוון, הוא יכול לנדוד בכל מיני זמנים, הוא יכול לנדוד בעבר, הוא יכול לנדוד לעתיד. שלום אילנה, שלום לכולם. הוא יכול לנדוד לעתיד, ויכול להיות כאן ועכשיו, להתמקד בדברים שקורים כרגע. נניח כרגע אני עושה לייב, אז אני מתמקד בלייב, פחות או יותר. אוקיי. אז כאן ועכשיו, שם כל הקסם האמיתי בחיים נמצא. כאן ועכשיו, זה הזמן היחידי שאתם יכולים לשנות משהו. אוקיי? זה הכלי היחידי שיש לנו לשנות. את העבר אנחנו לא יכולים לשנות, אנחנו יכולים לשנות את הסיפורים על העבר, אוקיי? וזה שאנחנו נשנה את הסיפורים על העבר שלנו, יכול לשנות לנו את האיכות חיים כרגע. אבל עדיין, העבר לא קיים, אז גם אם אנחנו, תחשבו שאתם משנים איזה משהו לגבי משהו שלא קיים. עכשיו, חלק מהתחושה שלנו שהעבר קיים, כי הוא נמצא, אנחנו זוכרים חלקים ממנו בזיכרון, אז נדמה לנו שהעבר קיים, אבל העבר לא קיים. אם תנסו לחשוב, לחזור לרגע בזיכרון, אתם תראו שאתם בחיים לא יכולים לחזור לרגע הזה במציאות. בזיכרון כן, אבל במציאות לא. זה לא משנה מה קרה או לא קרה באותו רגע, מה ציפיתם שיקרה או משהו נורא שקרה. אז כל הרגעים האלה הם באוסף, כאוסף זיכרונות, וזה בסדר. הם קיימים כרגע, בכאן ועכשיו, הם קיימים כזיכרון, וזה בסדר. לגבי העתיד, עדיין זה אותו דבר. העתיד, יש לנו שני אפיקים כלפיו. אפיק אחד זה האפיק של הדאגות. מה יקרה? מה אני אעשה? האם אני פועל נכון כרגע? מה יקרה בעתיד? יהיה לי בית, יהיה לי אוכל, יהיה לי כסף, תהיה קורונה, מה יקרה? בלה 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 בלה. כל הסיפורים לגבי העתיד, מה עלול לקרות בעתיד. ואנחנו מעין מכונות שמנסות לחזות את העתיד. ואני, עד היום אני קורא לאנשים שיודעים לחזות את העתיד ב-100%, בואו נמלא 7 מספרים בלוטו ונזכה בפרס הגדול. אם אתם מכירים את העתיד או אתם יודעים אותו טוב, אז כל פעם שאתם פוחדים מהעתיד ואתם לא יודעים מה יקרה בעתיד, תרשמו 7 מספרים בצד ותראו אם צדקתם. תבדקו אם אתם זוכים בלוטו ואם צדקתם. עכשיו, אם יש לכם דאגות כלכליות, אל תמלאו הרבה טורים בלוטו. אני צוחק, כן? כאילו, תמלאו 2 טורים אם אתם רוצים וזה, 12 שקל גג. תמלאו ותבדקו. אם אתם זוכים, אז מצוין. אתם חזיתם את המספרים בעתיד ואתם מתוגמלים. מתוגמלים יפה דרך הלוטו. ואם לא, אז גם הדאגות שלנו, רוב הדאגות שלנו לא ממש התרחשו בעתיד, לפחות לא כמו שאנחנו מדמיינים אותם, כן? יש סוף למסע הזה, סוף הזמני למסע הזה, אבל עד שמגיעים אליו, כל הדברים יכולים להשתנות, כל הדרכים שאנחנו הולכים, הבחירה ללכת בכל דרך היא כאן,
כרגע אני יכול לבחור ללכת לצד הזה, או לצד הזה, או להישאר במקום, אוקיי? אז טיפלנו בעבר, טיפלנו בעתיד. ויש לנו בעתיד, דרך אגב, גם לא רק את הדאגות, יש לנו גם את הדברים שאנחנו רוצים, את הדברים שאנחנו חולמים עליהם, את הדברים שהיינו רוצים שיקרו. ואז השאלה, אם בכאן ועכשיו אני מתעלם מהדברים הטובים שעלולים לקרות בעתיד. אז דבר ראשון, זה די דומה לדוגמה מקודם, אנחנו לא יודעים בדיוק מה יקרה בעתיד, אנחנו יכולים לתכנן דברים, אנחנו יכולים לעשות את הצעדים, להתקרב לכיוון הזה או להתכוון תמיד לכיוון הזה, וזה בסדר, וזה יגביר את הסיכויים שאנחנו נגיע למקום או לאזור שאנחנו רוצים להגיע אליו, וזה סבבה. אבל עכשיו אני חוזר עוד פעם לכאן ועכשיו. בכאן ועכשיו זה היכולת בחירה שלי, זאת היכולת הרגשה שלי, וזה למעשה הזמן שהוא תמיד קיים לגביי, כאן ועכשיו, כאילו, ולמעשה אם אני רוצה נניח להגיע לאיזשהו מקום מסוים כדי להרגיש בו יותר טוב, אז מה שאומר שאני פיזית אולי אני נמצא בכאן ובעכשיו פיזית, כן? אבל מנטלית אני נמצא ב... אני חולם על מקום אחר שאם אני אגיע אליו שם אני ארגיש טוב. ואז אני מפספס למעשה את, את המתנות שנמצאות בכאן ועכשיו. ואיך אני מחליט דברים בכאן ועכשיו בצורה עקרונית? דבר ראשון, אם אני מרגיש טוב, אני יודע שאני במקום הנכון. זה לא שהתחושה הזאת לא יכולה להשתנות, יכולה להשתנות ברגע. וכן, ואתם יודעים, אל תלכו לקצה המצוק בלי מצנח, כאילו אין שום דבר והכל יהיה בסדר. אנחנו צריכים לשים לב לאיפה אנחנו נמצאים בכאן ועכשיו הזה, אוקיי? כאילו, לא כל מה שטוב הוא טוב לטווח רחוק, אוקיי? כאילו, אני יכול לאכול סוכריות או אני יכול לאכול איזה משהו טעים, שעכשיו הוא גורם לגוף שלי תחושה מאוד נעימה, אבל לטווח רחוק הוא מזיק לגוף, אז צריך לשים לב, אוקיי? תחושה טובה היא לא תמיד המדד הנכון, אבל מצד שני, תחושה לא טובה, יש שתי אפשרויות. או שהגורם לתחושה לא טובה מתקיים כרגע, מתקיים פיזית כרגע, אוקיי? או שזה בן אדם שמציק לכם כרגע, אני לא מדבר בצורה מנטלית מהעבר או מהעתיד, אני מדבר כרגע. או איזה מצב, חם, קר, לא יודע מה, יש רעידת אדמה, קורה איזה משהו, צריך לעשות איזה משהו, צריך להגיב כרגע. אז יש את המצב הזה. ויש את המצבים הלא נעים לי מבחינה מנטלית, כאילו, שאני עוד פעם, אני חוזר לעבר, אני דואג לעתיד, וכל הדברים האלה, אוקיי? עכשיו, אם אני נמצא כרגע במצב שהוא לא נעים לי, מה האפשרויות שלי? האם יש לי כוח לשנות את זה, כוח לצאת מהמצב הזה, כוח לנער מעלה את ההריסות ולהמשיך הלאה, או אין לי את הכוח לעשות את זה, אוקיי? עכשיו, בכל מקרה, ברגע שאני מקבל את המצב, יותר קל לי לפעול. כן, אני אומר, זה המצב כרגע. אני אתן לכם דוגמה, השבוע ככה המראתי עם, עם הרחפן, ניסיתי לגרום לו להמריא. ובמקום להמריא כלפי מעלה, הוא המריא ככה כלפי מטה לאדמה, ונשבר לו הזרוע של המצלמה. אוקיי, זה מצב לא כל כך נעים, יותר לרחפן, אבל גם לי, כאילו זה עלה די הרבה כסף, וזה מצב שהוא לא נעים, אבל עכשיו יש לי כמה אפשרויות, אוקיי? אני יכול לרחם על עצמי ולהגיד, אוי, זה עלה הרבה כסף, הלך כל הכסף, זהו, חבל על הזמן. אני יכול לפעול, להגיד, אוקיי, איך אפשר לתקן אותו? אולי אפשר להפעיל את האחריות, אוקיי? מה, איזה דברים אקטיביים אני יכול לעשות ברגע הזה, כדי שזה יקרה? ואיזה דברים אני יכול לקדם יותר, כי נניח אני נמצא מול מישהו באיזה שירות, מישהו שאמור לתת לי את האחריות, והוא כזה מרחף לו ולוקח הרבה זמן עד שהוא עונה לי, וזה דרך וואטסאפ ולא דרך שיחה רגילה. אז האם אני יכול לנקוט איזה משהו נוסף, להגיע נניח פיזית למקום ולדבר איתו ישירות או למסור את הרחפן לתיקון, או ללכת לחברה מתחרה ולתקן שם ולעשות את הדברים, או להיכנע ולהגיד, טוב, זה המצב. אז יש לי הרבה מאוד אפשרויות לעשות, אני לא... יש לי הרבה מאוד דברים שאני יכול לעשות, והשאלה מה אני עושה בסופו של דבר, מה אני בוחר לעשות. עכשיו,
אני יכול להגיד, אוקיי, עד שהרחפן לא יהיה מתוקן, אני אהיה בסטרס, ואני ארגיש לא טוב, ובלה בלה בלה, ושהרחפן יהיה בסדר, אם הוא יעוף בסדר, ואם הוא יצלם בסדר עוד פעם, אז אני אתחיל להרגיש עוד פעם טוב. אבל כמובן שאני תולה כרגע את המצב שלי הנוכחי, אני תולה אותו באיזה מצב עתידי שאולי הוא יתרחש ואולי הוא לא יתרחש, כי אני לא יודע אם יתקנו אותו, אם אפשר לתקן את זה, אי אפשר לתקן את זה, אולי יש באג אחר, לא יודע. אז אני תולה את המצב שלי כרגע באיזשהו משהו שאין לי לגמרי שליטה עליו. יש לי את השליטה בלקחת אותו לתיקון, אוקיי? אבל אני לא יודע נניח לתקן אותו לבד. אז זה השליטה שלי. ועכשיו אני יכול להרגיש נהדר עם הרגע הזה, בלי קשר לרחפן, כי הרחפן זה משהו חיצוני. ואני אומר, אוקיי, אני מרגיש נפלא, ודרך אגב, אני לא נכנסתי להיסטרי כשזה קרה. אני אמרתי, וואלה. תמיד יש פעם ראשונה שדברים ככה קורים לא כמו שאתם מצפים לו. זה באמת בסה, כי ממש בחודש האחרון כמעט כל יום הלכתי וטסתי את הרחפן וצילמתי תמונות וצילמתי סרטונים וממש נהניתי לעשות את זה. והייתי ממש בכאן ועכשיו ובריכוז של להעיף ולראות מה יוצא ואחר כך קצת לערוך את זה ולהעלות את זה ליוטיוב וכל הדברים. אז היה לי ממש כיף גם להתנסות בחוויה הזאת וללמוד את זה, ללמוד גם את הדברים תוך כדי. אז החלק מכאן ועכשיו זה להתלהב ממה שאתם עושים עכשיו, להרגיש עכשיו שאתם במקום הנכון, אתם נמצאים ואתם עושים את הדברים הנכונים לכם, ויש איזה משהו שככה שאתם יכולים להרגיש אותו בגוף, וזה התחושה של התרחבות. אתם עושים איזה משהו, יש לכם איזה החלטה שאתם צריכים לקבל אותה, אוקיי? ועכשיו ככה, יש שתי אפשרויות. או שאתם אומרים, וואלה, איזה כיף לקבל את ההחלטה הזאת ולפעול. גם אם זה יצליח או לא יצליח, אני לא יודע, אבל יש לי, אני מרגיש בגוף הרגשה טובה שאני הולך לקראת משהו חדש או משהו מלהיב. ויש את הנושא של, אוקיי, אני מתכווץ ואני מפחד. אני רוצה לקבל את ההחלטה, אבל אני לא יודע מה לעשות, לקחת את הרחפן לפה, לשם, לחכות, לא לחכות, לוותר על הכל, לא יודע, כל מיני דברים כאלה, ואז אני מרגיש קיבוצים כאלה, כל מיני קיבוצים. ובעיקרון, רוב הקיבוצים האלה, זה נובע דבר ראשון מפחדים, מה יקרה. ודבר השני, כאילו, ברגע שאתם מרגישים מקובצים, זה אומר שאתם כנראה לא בכיוון הנכון. כאילו יש מעט מאוד מקרים שהקיבוץ הוא נכון, כאילו הקיבוץ הוא נכון בכל מקרה, אבל למה אני מתכוון? שהחלטה תוך כדי הקיבוץ, שהחלטה ללכת לכיוון של הקיבוץ היא החלטה הנכונה, ברוב המקרים זה לא יקרה, אוקיי? ההחלטה הנכונה היא תהיה דווקא ללכת למקום של ההתרחבות, וזה לא שאנחנו נלך למקום של ההתרחבות ואז הכל יהיה חלק וללא קושי לחלוטין ולא ניתקל באתגרים, כי כנראה גם יש שם אתגרים, אבל לפחות אנחנו בכיוון הנכון והגוף שלנו מרגיש טוב, המיינד שלנו מרגיש טוב והדברים מכוונים לכיוון הנכון, אוקיי? עכשיו תשימו לב מה קורה, כאילו אתם עושים צעד, אתם עושים מעשה, תראו איך אתם מרגישים, אתם הולכים לעוד התרחבות, אוקיי? אתם, קרה איזה משהו שלא ציפיתם לו, איך הגבתם לזה? איך הגבתם ל... זה שמח אתכם? כי יש דברים שמסמכים, הפתעות מסמכות. ויש הפתעות שזה אתגרים, אנחנו צריכים להתמודד איתם, צריך לפתור אותם. נניח אני רוצה להמשיך לצלם עם הרחפן, יש שתי אפשרויות עיקריות בתחום הזה, זה או לתקן את הרחפן או לקנות רחפן חדש, אוקיי? או משהו בסגנון הזה, ויכול שיש עוד אפשרויות שאני לא, ככה, לא רואה אותן בשנייה הזו. למעשה יש לנו אינסוף אפשרויות להתמודד עם כל דבר, ובגלל שיש לנו אינסוף אפשרויות להתמודד עם הדברים, או לא להתמודד, כאילו לפעמים יש מצבים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם, או קשה לנו מאוד להתמודד איתם, שזה מה שנקרא דרגה מעלינו מעבר למה שאנחנו יכולים להתמודד איתו. אז אנחנו מוסרים את זה ליקום, מוסרים את זה לאלוהים, מוסרים את זה ככה. הדברים יקרו כמו שהם צריכים להתרחש, אוקיי? אם אני יכול לשנות את העניין, אני אעשה את זה, אני אשנה את זה, אני אפעל את הצעדים, ואם אני לא אפעל את הצעדים ואני אדחה את זה, אז זה גם כן, זה באחריות שלי בסופו של דבר, אם אני פועל או אם אני לא פועל. אבל לא כל פעולה שאני אעשה,
היא פעולה שתוביל אותי למקום הנכון, אוקיי? לא תמיד, אוקיי? אבל עכשיו אם אני עושה את הפעולות מתוך חוויה פנימית שאני אומר, וואלה, אני מרגיש נהדר, ככה או ככה, הפעולה תצליח, הפעולה לא תצליח, אני עכשיו מרגיש טוב, כי אני הולך, הכוונה שלי היא טובה, אני הולך לכיוון הנכון, זה הכוונה שלי, להגיע לכיוון הנכון, ואני עושה כמיטב יכולתי. עכשיו, יכול להיות שאני אגיע למטרה שאני רוצה, יכול להיות שלא, יכול להיות שאני צריך עוד 3-4 צעדים, עוד 1,000 צעדים, עוד 10,000 צעדים, כדי להגיע לשם, אבל כל עוד אני יוצא מהמקום הטוב בתוכי, יותר קל לי לעשות את זה, יותר קל לי ללכת בדרך, אני מרגיש רוב הזמן יותר טוב, אוקיי? אל תחפשו את ה-100% מוחלט, כל הזמן רק להרגיש טוב, כל הזמן רק להרגיש בסה. בשני המקרים זה לא אמור להיות ככה, יותר קל להיות דרך אגב בבסה כל הזמן, מאשר בשמחה כל הזמן. תנסו לחשוב על הרגעים שאתם שמחים בהם בחיים, כמה זמן הם נמשכים וכמה רגעי העצב שלכם נמשכים בחיים. אז בעיקרון יותר קל להישאר ברגע שלילי יותר זמן, יותר קל להיות שם, זה פחות נעים, אבל יותר קל להיות שם. יותר קל להיסחף ולהיאחז במקום הזה, אז תשימו לב. כמו שאומרים, יש, לא זוכר מי אמר את זה, אבל מה? כמו שמבדיחה טובה בדרך כלל אתם צוחקים בפעם הראשונה, בפעם השנייה והשלישית, טוב, אתם כבר מכירים את הפואנטה, אתם כבר לא צוחקים יותר, נכון? אז אותו דבר גם עם מקרה שהוא מבאס, מקרה שהוא מצער, אז הצטערתם פעם אחת, התבאסתם פעם אחת, עכשיו להעלות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אם זה מועיל לכם, בסדר, אבל אם זה לא מועיל לכם, למה לעשות את זה עוד פעם? אז תשימו לב, למה? אם התבאסתם פעם אחת, תשתדלו לא להתבאס עוד פעם על אותו דבר, תשחררו את זה, אוקיי? הדבר הזה קרה, לא כמו שאתם תכננתם, לא כמו שאתם רציתם, בסדר? אבל זה המצב, כאילו, עם המציאות אנחנו לא צריכים ולא אמורים להתווכח, אוקיי? המציאות קורית בצורה הכי מושלמת שיכולה להתרחש, אין דבר יותר מושלם מזה. המציאות היא גם מאוד מאוד שוויונית, אנחנו חושבים שיש פערים בין זה לזה לזה. המציאות היא מאוד שוויונית, הדברים קורים כמו שהם אמורים לקרות. עכשיו, יש לנו השפעה על זה, השפעה מסוימת, כן? יש לנו השפעה על הבחירות שלנו, על המעשים שלנו, יש לנו השפעה על הדברים, אוקיי? אבל מצד שני, אנחנו לא עושים את הכל, זה לא הכל תלוי באלי או במי שצופה כרגע בסרטון, זה לא שהכל תלוי. בתפיסה שלנו זה תלוי, אוקיי? אם אנחנו רואים את זה כדבר חיובי או כדבר שלילי, זה תלוי תפיסה שלנו, בהתבוננות שלנו על המצב. אבל פר כל מה שקורה עכשיו, יש אינסוף דברים שקורים עכשיו ביקום, אי אפשר לספור את זה בכלל, יש אינסוף דברים או מספר עצום של פעולות שקורות בי, בתוכי כרגע, אני אפילו לא מודע אליהם, אני לא יודע, ואם הייתי צריך לחשוב על כל אחד ואחד מהם, לא הייתי חי אף פעם, כי תחשבו שתא דם אדום עכשיו מקבל חמצן, מעביר אותו הלאה לתאים אחרים, ואם הייתי צריך לחשוב על כל אחד ממיליארדי התאים שעושים את זה, לא היה... לא היו מחשבות בכלל, היה רק תעסוקה תמידית בכל תא ותא בגוף ומה הוא עושה ואיך הוא עושה את זה. ולמעשה אם אתם תשימו לב מתחת לכל הדיבורים שלי והמחשבות שלנו, כאילו שלי ושלכם, מתחת לכל המחשבות האלה, נמצאים החיים באמת ומתרחשים כאן ועכשיו. אם אנחנו חושבים על העבר או אם אנחנו חושבים על העתיד או אם אנחנו חושבים על העכשיו, זה קורה. כל הפעילויות האלה קורות כרגע, ואלה החיים האמיתיים. ככה, בבוקר גם כשקמתי, היה איזו תחושה כזאת, עכשיו קורונה וכל מיני דברים, אנשים חולים וחלק גם מתים וכל זה. והיה איזושהי, איזו מחשבה לגבי המוות, הסיום החיים. כי בסך הכל אם תחשבו על זה, לפחות מה שלומדים בפיזיקה וזה, אז יש לנו חוק שימור החומר, חוק שימור האנרגיה, גם החומר נשמר, גם האנרגיה נשמרת, ואנחנו עולים בתור חומר ואנרגיה, אנחנו חיים את הפרק חיים שלנו, ואנחנו מתפרקים חזרה לחומר ואנרגיה,
וזה מעגל כזה, וזה כל הזמן קורה. אז מבחינה, במרכאות אישית, אנחנו תופסים את זה כחוויה מאוד מאוד אישית, אבל אנחנו מסתכלים על כל, על כל מה שקורה בכדור הארץ, בצמחים ובעלי החיים והחיידקים וכל הדברים שמתרחשים. התהליך של החיים כל הזמן קורה. ויש בו פר אורגניזם אחד, זה נעצר ואז יש התחדשות. נעצר ויש התחדשות, אבל פר החיים עצמם, החיים קורים כל הזמן. הם מתרחשים כל הזמן, הם סביבנו כל הזמן, גם בתוכנו דרך אגב, זה לא רק החיים שלנו, יש לנו כאילו, וזה לא רק התאי דם והתאי גוף שלנו, אנחנו נוסעים על גבי האור שלנו ובתוכנו. המדענים אומרים שיש הרבה יותר חיידקים ווירוסים ודברים אחרים מאשר התאים שלנו, אנחנו נוסעים בתוכנו הרבה יותר מגוון גדול של צורות חיים, עלינו ובתוכנו. אנחנו פשוט לא מודעים לזה כל כך, אנחנו לא שמים לב לזה, ואנחנו חושבים שאנחנו השליטים על הכל. לפעמים אני צוחק על ה... כאילו, ברובנו יש גם איזה תולעים עברות כאלה בקיבה וזה, שהם נותנים לנו תחושות, מה כדאי לנו לאכול עכשיו, מתוק, או... אז למעשה, כל האינטליגנציה וכל הדברים, לפעמים אני צוחק, איזה תולעת עברת מושכת בחוטים בפנים, ואז אנחנו הולכים ואוכלים איזה משהו אחר, ואנחנו לא מבינים למה אנחנו בכלל רוצים את זה. אין כאן קשר להבנה, יש כאן קשר לכל מיני חומרים כימיים שמסתובבים אצלנו בגוף, וגורמים לנו לרצות כל מיני דברים, ואנחנו לא יודעים אפילו למה. כאילו אין לנו את ה... אנחנו יודעים בצורה הגיונית שאולי זה לא בריא לנו, אולי לא כדאי לנו לעשות את זה, ועדיין אנחנו עושים את זה. כאילו אתם יכולים להצביע, מי שפעם אוכל איזה משהו שהוא יודע שהוא לא כל כך בריא לו, אבל עדיין זה היה טעים לו והוא רצה לאכול את זה ואכל את זה, שירים את היד, אני עושה את זה לצערי כמעט כל יום. אבל לפעמים, אם אני מסתכל מזווית כיוון אחרת, אני אומר, לפעמים יכול להיות שזה התולעת שנמצאת בפנים וגורמת לנו לעשות דברים, ואנחנו חושבים, וואו, אנחנו אינטליגנטים ולמדנו את זה ועשינו את זה, ואנחנו נגיע לשם ונעשה ככה ונעשה ככה. אז בסוף מסתבר שזה תולעת מפעילה אותנו. מבפנים היא לא רואה, לא שומעת וכמעט כלום, אבל היא באמצעים הפרימיטיביים שלה היא מפעילה מכונה משוכללת. תחשבו, זה כמו טייס של מטוס או כמו נהג של מכונית מרוץ וזה. המכונית מאוד מורכבת וזה, אבל יש איזה מישהו שנוהג בה, וזה לא המכונית עושה את זה וזה לא המטוס עושה את זה, למרות שגם היום יש גם מכוניות ומטוסים שכבר, גם המטוסים כבר הרבה שנים יש להם את הטייס האוטומטי והם יכולים לעשות כמעט את הכל לבד. עדיין יש את הטייסים בשביל ככה לכוון ולדאוג אם יש בעיות וכל מיני דברים. טוב, אז עוד פעם, תחזרו לכאן ועכשיו. תשימו לב שלא הכל חייב להיות ברמה של מחשבה. יותר נכון, המחשבות שלנו, זה לא שמפריעות או לא מפריעות, זה לא קשור בכלל למחשבות. מתחת לפני השטח, הדברים מתרחשים, ומעל פני השטח כל הדברים מתרחשים, עם המחשבות שלנו ובלי המחשבות שלנו, אוקיי? תחשבו שאתם עכשיו חושבים על גלידת מסטיק, גלידת מסטיק, גלידת מסטיק, וזאת המחשבה היחידה שיש לכם, גלידת מסטיק, אוקיי? עכשיו, תחשבו על זה שיש לכם רק את המחשבה הזאת, האם כל שאר העולם לא פועל כמו ש... או המציאות לא פועלת כמו שהיא אמורה לפעול? היא פועלת. זה שאתם חושבים על גלידת מסטיק, זה לא אומר שכל שאר המציאות היא לא עובדת או פועלת כמו שהיא אמורה לפעול. אנחנו יכולים לדמיין את הגלידה, אנחנו יכולים לקנות גלידה, גלידת מסטיק וכל זה. אנחנו יכולים לפעול לכיוון הזה. עדיין, החלק של המחשבות שלנו, זה חלק מאוד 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 קטן על פני השטח, הוא גם מתחת לפני השטח, כן? כי יש לנו מחשבות שאנחנו לא מודעים אליהן, וזה חלק גם מאוד מאוד מסקרן המחשבות שלנו, למה הן קורות, איך הן מתרחשות, איך הן מגיעות, איך הן חולפות, למה חלק מהמחשבות חוזרות, למה חלק מהמחשבות הופיעו פעם אחת והן לעולם לא יופיעו עוד פעם. אז התהליך של המחשבות הוא מאוד מעניין, אבל הוא לא... העיקר בחיים שלנו, לפעמים אנחנו ככה, החלק החושב שבנו, בטוח שזה עיקר החיים. החלק של המחשבות, רגע, אני מודע, אני זה, אני זה, אני זה, אני זה ששם לב לדברים.
ולכן אני עליון לגבי כל השאר וכל זה. אבל כאן אנחנו נכנסים לאיזשהו מסע אגוי כזה של האגו, שגם כן, מה זה האגו? אני לא אכנס לזה כרגע, לא, לא, לא בשיחה הזאת. וזה שהמחשבה חושבת שהיא חשובה, זה לא הופך אותה להיות חשובה, אוקיי? זה גם לא מאפס אותה, זה לא אומר שלמחשבות אין שום חשיבות, כן? כי אם תסתכלו בעולם האנושי, כל דבר, אם תסתכלו נניח, כל מה שנמצא מסביבי, כולל היכולת שלי לדבר, זה נעשה באמצעות מחשבות ועשייה, מחשבות ועשייה, מחשבות ועשייה, ותכנון ולימוד, וניסיון ותהייה ותהייה. יש מקום למחשבות, אוקיי? כל הכלים האנושיים למעשה נוצרו בהשראה ומתוך צורך, מתוך התפתחות אבולוציונית של הכלים עצמם, אוקיי? והדברים, לא צריך להקל בהם ראש, לא צריך להגיד, אוקיי, לא צריך לחשוב, הכל יעשה מעצמו, אוקיי? בטבע יש המון דברים, או במציאות בכלל, המון דברים יעשו מעצמם בלי קשר למחשבות שלנו. אבל מצד שני, כאילו, במה שקשור בכלים של בני אדם, ודברים שאנחנו יוצרים אותם, כן יש מקום למחשבות, כן יש מקום לתכנון, כן מקום, יש מקום לכל מיני דברים, ללימוד. עוד פעם, הצורה שבונים היום בתים, אני מקווה שהיא לוקחת בחשבון כל מיני דברים ופגמים וטעויות שנעשו בעבר, ואפשר לשפר אותם היום וללמוד ולעשות אותה. ועוד פעם, יש כאן איזה בסיס ידע מסוים שנצבר, ואפשר ללמוד ממנו. מצד שני, יש הרבה מאוד מחשבות שלנו שהן לא קשורות לכלום, כאילו שהן, מה זה לא קשורות? שהן מכוונים אותנו בצורה מסוימת, כמו עדר מסוים. תקנו את הדבר הזה, או תצרכו את הדבר הזה. אנחנו בחברה היפר צרכנית, לפחות בישראל, בעולם המערבי, כמה שישראל היא עולם מערבי, בסדר? אז מלמדים אותנו, ובייחוד במשנות ה-90, שהפרסומות הן כל הזמן, ואני חושב שגם לפני כן היו פרסומות, רק אז זה היה יותר ממלכתי כזה, אז היום זה בכלל, זה פרסומות בכל מקום, בכל חור, בכל דבר. מלמדים אותנו שאנחנו צריכים לקנות משהו כדי להרגיש טוב. ולקנות עוד משהו כדי להרגיש טוב, ועוד משהו כדי להרגיש טוב. חסר לך את זה, אז תקנה את זה ואתה תרגיש טוב. חסר לך את זה, תקנה את זה, אתה תרגיש טוב. ומראים לנו כל מיני אנשים יפים ובריאים וכל מיני זה, ששותים קוקה קולה, שמיישנים סיגריות ועושים את כל הדברים שלטווח רחוק הם לא כדאי לעשות אותם. אבל עדיין נותנים לנו את הרגשה שזה טוב, ואנחנו צריכים את זה, ואיך הסתדרנו בלעדי זה עד עכשיו. אז אנחנו חיים במעין בועה כזאת שככה החיים שלנו אמורים להיות. והם לא אמורים להיות ככה, לא בהכרח. אנחנו יכולים לחיות ככה, ואני גם כן, זה לא שאני לא נהנה מכל מיני מוצרים באיכות טובה, אני מאוד נהנה מזה, נהנה מטלפון, נהנה מהרחפן עד שהוא מתרסק, נהנה ממחשבים, נהנה מכל מיני דברים, אוקיי? אני אוהב לצלם, אני נהנה ממצלמות. ובכלל, אני נהנה מהכיסא, נהנה מהבית, נהנה מהמיטה. אני כן נהנה מחפצים ומכל מיני כלים, בייחוד אם הם עשויים היטב, אז זה גורם לי הרגשה של יותר נוחות. אבל התחושה הפנימית שלנו של עושר היא לא תמיד קשורה לנוחות. אוקיי? לפעמים הפוך, כאילו לפעמים כשאנחנו מתאתגרים ואנחנו נמצאים באיזשהו מקום ופותרים אתגרים תוך כדי תנועה, שזה קורה, נניח לי קורה הרבה פעמים בטיולים ובכל מיני מסעות שאני עושה, אז יש את הדברים שצריך להתמודד איתם, את הדברים שאנחנו לא עושים את אותם דברים, אותם סט דברים כל יום אותו דבר, בדיוק, אוקיי? כשהם יוצאים מעבר לגבולות הרגילות של הדברים, אתם יכולים להתקל בכל מיני אתגרים שלא ידעתם שהם קיימים, כן? אני לתומי, לצורך העניין, אם אני חוזר לדוגמת הרחפן, לתומי, אני חשבתי ש-DJI עשו עבודה נהדרת ביכולת שלהם לשלוט על הרחפן מהבחינה הזאת, שהוא יתחיל להמריא, הוא יישאר בכיוון המראה ויגיע כלפי גובה. אבל משום מה, הרחפן החליט לטעות לצד וליפול כלפי מטה. אז עכשיו, יכול להיות שמשהו אני עשיתי לא נכון, אוקיי? יש סיכוי שאני עשיתי איזה משהו לא נכון, אבל יש סיכוי גם מאוד גבוה שפשוט
הרחפן על דעת עצמו החליט לעשות את הסטייה הזאת, כי בוא נגיד ברוב ההמראות האחרות הוא אמרי בסדר, הוא לא אמרי ופתיק נפל. ובסדר, ותמיד יש גם פעם ראשונה לדברים, יש כל מיני דברים שאנחנו לא מוכנים אליהם. ויש את הדברים שאנחנו כן מוכנים אליהם. ולפעמים הדברים שאנחנו כן מוכנים אליהם, זה הדברים שמסדרים אותנו בחיים. למה? כי אם יש איזה משהו שחוזר על עצמו המון ימים, המון שנים, המון דברים, אז אנחנו בטוחים שאם אנחנו נעשה את אותו דבר, אנחנו נקבל את אותה תוצאה, ואם התוצאה סבירה עד עכשיו, אז זה ימשיך להיות סביר גם בעתיד. אם אנחנו אנשים של הרגלים, אז זה הרגלים, זה פשוט ההרגלים, זה היכולת שלנו ללמוד איזה משהו ולחזור עליו מלא פעמים, בלי להתאמץ, בלי ללמוד אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לפעמים אנחנו עושים שיפורים קטנים במה שלמדנו בהרגלים, אבל בעיקרון אנחנו יכולים לחזור על אותם הרגלים הרבה מאוד שנים. ומבחינת אבולוציה כזאת, זה אומר משהו מאוד פשוט. אם אתם שרדתם עד עכשיו, עם ההרגלים שלכם עד עכשיו, אז כנראה אתם תשרדו ככה גם הלאה. ומבחינת השרידות, זה אחלה דבר. כי וואלה, למה לי עכשיו ללכת ולעשות איזה משהו, שאני לא יודע מה יש מעבר לקיר הזה, מעבר לגדר הזאת, מעבר לעיכול הזה, אני לא יודע מה יש שם. יכול להיות שזה אריה, יכול להיות שזה סכנה, יכול להיות שזה משהו טיפשי שאני עלול לעשות אותו, ולא לצאת מזה, אוקיי? אז מבחינת הרגלים של לעשות את אותו דבר ולקוות שזה מה שיגרום לי לשרידה, יש בזה איזה אלמנט מסוים. אבל מצד שני, כאילו, החיים שלנו, לא זוכרת מי אני שמעתי שדיבר על זה, לא זוכר, אולי זה סתם שיחה בין אנשים בוגרים, או כן, זה חברים, שאמרו שבני אדם לא נועדו לא לזוז. אוקיי, אנחנו נולדנו לתנועה, אנחנו לא עצים, לא נועדנו להיות במקום אחד ורק לצמוח לגובה. יש אנשים שמהנסיבות הם כן רתוקים למיטה או למקום מסוים או לכיסא גלגלים או משהו כזה, יש גם את זה. אבל בעיקרון, מי שבריא, אז חלק מהחיים שלנו זה התנועה, זה היכולת לזוז, זה היכולת לנוע, היכולת, הגוף שלנו גם בנוי ככה, ואתם יכולים לשים לב שאתם זזים ומפעילים את הגוף, יכול להיות שבאותו זמן אתם תתעייפו מהמאמץ, מהדברים שאתם עושים, אבל אחרי זה אתם תרגישו טוב, כי אתם תרגישו ממש הרגשה טובה. אז למשל, חלק מטיפולים שיכולים לעזור לדיכאון, זה מעבר לדיבורים, עוד פעם, הדיבורים והתרופות וכל הדברים שיכול שחייבים לעשות אותם גם, חלק מהם, חלק גדול מדברים שיכולים להוציא אנשים מדיכאון, זה פשוט הפעילות גופנית. לצאת, דבר ראשון, לצאת מהמצב שמשחזר את הדברים כל הזמן, מהרגל להיות בדיכאון, כי זה למעשה ברמה מסוימת הופך להיות הרגל, וזה הרגל, עוד פעם, אני לא שופט, כאילו אין כאן עניין של שיפוט, שמי שנמצא בדיכאון הוא אשם בזה, או זה לא ברמה הזאת, זה לא ברמה של אתה בדיכאון, זה אשמתך, הבעיה שלך, זה לא ברמה הזאת, זה יותר ברמה של הדיכאון, כאילו גורם לאנשים לעשות סט פעולות מסוים, שזה לופ כזה שהוא משאיר אותו באותו מצב, הוא מחזיר אותו לאותו מצב בקלות, ואז קשה כן לצאת מזה. אבל אחד הדברים שמקלים על לצאת מהדיכאון, זה אחד, זה לשבור את ההרגל של הדיכאון, ודיכאון בחלקו הוא הרגל. חלקו יכול להיות כימיה, כן? הכימיה שמצטברת לנו במוח ובגוף, וגורמת לנו להרגשות ולתחושות ועוד פעם, להינעלות על ההרגלים המסוימים. אבל לפעמים השבירה של התבניות, השבירה של ההרגלים האלה, עוד פעם, על ידי תנועה, על ידי זה שאנחנו יכולים לפעמים לעשות רווח מסוים בינינו לבין המחשבות שלנו, להבין שאנחנו לא רק המחשבות שלנו,
אנחנו לא רק הגוף שלנו, אנחנו לא רק הסיפורים שלנו על עצמנו, אנחנו מעבר לזה. וגם מי שהיה בדיכאון חלק גדול מהחיים שלו, הוא יודע שהיו לו גם תקופות שהוא שמח בהם, היו תקופות שהוא פרח ויכל לפרוח בהם, אוקיי? ועדיין יכול לפרוח בהם, והוא לא חייב להיות רק במצב הזה, כן? זה לא שזה גזירת גורל רק להיות במצב הזה. ולפעמים, כאילו, כי הרבה פעמים בדיכאונות יש לנו מחשבות שהן חוזרות על עצמם ומחזקות את התהליך הזה של הדיכאון. אז חלק מהרווח הזה שאנחנו לא המחשבות, הוא מאפשר אפילו לאנשים בדיכאון להבין, רגע, המחשבה הזאת היא לא אני, היא לא מחויבת, זה לא הזהות שלי, זה לא אני הבן אדם שהוא נמצא כרגע בדיכאון, וזה מי שאני, אני הבדיכאון. אז יכול להיות שיש לי מצב דיכאוני, יכול להיות שיש איזה מחשבות שעוברות בי. זה כמו לא, המצב של המחשבות, הרבה פעמים מדמים את זה כמו עננים שחולפים בשמיים, אוקיי? ותחשבו שיש איזה ענן אחד, שהדיכאון הוא כמו ענן אחד, שנשאר במקום די הרבה זמן, אוקיי? והוא לא זז. אין אוויר שדוחף אותו קדימה אחורה, הוא גם לא מתייבש, הוא נשאר במקום. אין ערפל, ענן כזה שנשאר קבוע במקום מסוים. אבל רוב המחשבות הרגילות הן באות וחולפות, באות וחולפות, כמו עננים. זה מגיע כזה וחולף, מגיע וחולף. ולמעשה גם עננים של דיכאון, כזה של מחשבות שקשורות לדיכאון, הם גם כן באים, וגם כן יכולים לחלוף. עכשיו, אם אנחנו לא נאחזים בזה ואנחנו לא אומרים, אוקיי, אני זה זה, כי ברגע שאני אומר אני זה זה, אז אם אני לא הולך לכיוון שממש מעצים אותי, כן, הכיוון שממש אומר, וואו, אני פוטנציאל אינסופי ויש לי כוונות טובות ואני יכול לבצע אותם, כל פעם כוונה טובה אחרת, אני יכול לעשות את הפעולה לבצע אותה, אם אני לא שם, אם אני לא בקטע של וואלה, אני וואחד פלא, אם אני לא במקום הזה שגם אם הוא מדויק או לא מדויק, אבל הוא יכול לקדם אותי, הוא יכול לגרום לי להרגיש יותר טוב, ולאחרים סביבי להרגיש יותר טוב, אם אני מאמץ את הזהות, ואני אומר, אני זה זה, אני ככה, אני ככה, אני ככה, אני ככה, אז כשאנחנו אומרים לעצמנו, וזה יכול להיות ברמה מודעת ולא מודעת, ברגע שאנחנו אומרים אני ככה, אנחנו כביכול מחויבים לשמור על זה. יש בנו חלקים של אני ככה ששומרים על על הדבר הזה. הם אומרים, אני בדיכאון? לא, לא, זה לא עובר מהר. דבר ראשון, זה לא עובר מהר, זה לא יכול לעבור. חייבים ככה וככה וככה. אני יודע, חייבים את זה ואת זה ואת זה. ועם זה אני נשאר ככה, כי אני כזה. אז זה מצב שאני מאוד נשאב חזרה למצב. עכשיו, לא חייב, כי אם אני יכול להיות בשמחה, ואני יכול להיות גם עצוב, וכל מצב כזה הוא מצב שהוא מגיע וחולף בדיוק דרך אגב, כמו המחשבות, רק הרגשות בדרך כלל הם נמצאים קצת יותר זמן ממחשבה. מחשבה יכולה לעבור ממש ממש מהר בראש שלנו. שנייה, שבריר, שנייה, חושב, עוברת בנו מחשבה. רגשות, בגלל שהרבה פעמים זה גם תלוי כימיה מסוימת, יש חומרים שמופרשים במוח ואומרים וואו, עכשיו אני שמח, עכשיו אני מרגיש טוב, או יש חומרים שעכשיו אני בסטרס, עכשיו אני בלחץ, וזה חומרים כימיים שזורמים לנו בדם, אז ההרגשות יכולות להיות יותר זמן, אוקיי? יותר זמן, ואז אם אנחנו יותר מדי זמן, אז אנחנו עוד פעם עושים לופ של מחשבה שנוצרת מהרגשה הזאת, ועוד פעם לופ של מחשבה שזה, ואז אנחנו יכולים לדמות בינינו שאנחנו זה זה, שאנחנו זה הרגשה פלוס המחשבה, זה אנחנו. אבל לא, אבל גם הרגשות וגם המחשבות הם חולפים בנו, הם עוברים בנו, הם מגיעים וחולפים, מגיעים וחולפים. אז לפעמים, אבל יש לנו את האשליה שזה ככה. והאשליה הזאת, זאת הזהות. תחשבו על זה, מה ההבדל בינינו, בין בני אדם? מה ההבדל בין בני אדם לבעלי חיים? מה ההבדל בין בעלי חיים לצמחים? עכשיו,
כל אחד מיד רצות לו כל מיני השוואות, הצמחים נשארים במקום אחד, בני אדם זזים, בני אדם יש להם שפות וממציאים כלים ויש להם כל מיני מחשבות מופשטות, אז הם שונים מבעלי החיים, הנה אנחנו שולטים במרכאות וכל זה. אבל ברמה הבסיסית של הדברים, ברמה הפנימית של הדברים, אם אתם תשימו לב, הביולוגיה פועלת אותו דבר. הפיזיקה של הדברים והכימיה של הדברים הם פועלים אותו דבר. בגלל זה גם בתחילת הלייב אמרתי, המציאות פועלת בדיוק כמו שהיא צריכה לקרות. זה לא תמיד אנחנו רוצים או מעדיפים שזה יקרה ככה, אבל המציאות קורית עוד פעם בצורה שוויונית. עכשיו, ההפרה של השוויון הזה, ההפרה של השוויון, אם נסתכל בעולם האנושי, אנחנו בהחלט יכולים להפר את השוויון, כן? כאילו אנחנו יכולים לגרום, להגיד, אוקיי, לבן אדם אחד יש סופר הרבה משאבים, אז הוא יכול לנצל אותם ולעשות הרבה דברים, גם לטובה וגם לרעה, ולבן אדם מסוים אין לו כמעט משאבים, והוא לא יכול, לעשות דברים פשוטים, בגלל שאין לו את המשאבים, או שהוא לא חושב שהוא יכול להשיג את המשאבים האלה, אז הצורת חיים שלו יכולה להיות לגמרי שונה. כן, כאילו, אם תחשבו על אנשים שהם סופר עשירים, איך הם חיים, איזה טיפול רפואי הם יכולים לקבל, איפה הם יכולים לשלוח את הילדים שלהם ללמוד, לאן הם יכולים לנפוש וכל הדברים האלה. אז יש להם הרבה יותר אפשרויות, אוקיי? אני לא אומר כאן על טוב או רע, כן? אני אומר, יש להם הרבה יותר אפשרויות. בעוד שאנשים שאין להם הרבה כסף, אם הם צריכים ללכת לבית מרקחת, יכול להיות שאין להם את התרופה שהם צריכים, אפילו אם זו תרופה יחסית זולה, אז אין להם. אין להם את האוכל שהוא יותר בריא. הם נאלצים לקנות אוכל שהוא פחות בריא, כי הוא יותר זול אולי. יותר קל לייצר אותו, את האוכל הפחות בריא, כי עוד פעם הוא נעשה בצורה תעשייתית, אז יותר קל. בעוד שמישהו שאין לו הגבלה של כסף יכול לקנות כל דבר, כל ויטמין שהוא רוצה, לא משנה אם כזה דבר של ויטמינים עולה 100 או 200 שקל או 300 שקל. אז עוד פעם, לאנשים שקשה להם להשיג את המשכורת מינימום ודברים כאלה, בטוח שהם לא חושבים על הויטמינים כרגע, אלא אם כן הרופא מכריח אותם. אז אנחנו בתור בני אדם, אנחנו בוחרים לחיות בצורה כזאת, בצורה עקרונית, כי אם אתם חושבים על זה, אין הכרח שזה יהיה ככה, אוקיי? אין הכרח שרוב המשאבים יהיו בידיים מאוד מאוד מועטות של אנשים. הם יכולים להיות חכמים ופעילים וטובים, וזה לא משנה, הם לא חייבים להיות מרושעים או דברים כאלה, שיהיה להם הרבה כסף. הם יכולים להיות סופר חרוצים ולהגיע לשם במקום טוב, אבל זה לא אומר שרק החוכמה והעשייה שלהם היא מצדיקה את הנקודה שזה יהיה ככה, אוקיי? אם תחשבו על חברה לדוגמה שהבייסיק ניתן לכולם, שהבייסיק ניתן לכולם, והבייסיק זה מגורים, אוכל, שירותים שהיום הם בסיסיים כמו חשמל ומים, אוקיי? שהבייסיק ניתן לכולם עם חינוך, שלא צריך לצרוך יותר ממה שצריך, אוקיי? שלא צריך בזבז מים, שלא צריך בזבז חשמל יותר מדי, שלא צריך לצרוך יותר מדי, אבל את הבייסיק מקבלים אותו, ומאז ומהרמה הזאת כל אחד תורם, עוד פעם, כמיטב יכולתו, תורם כמיטב יכולתו לטובת הכלל שהוא חי בו, לטובת הכלל, גם לטובת עצמו, גם לטובת המשפחה שלו. אנחנו מאוד מאוד קרובים בזמן שאנחנו חיים בו, אנחנו מאוד מאוד קרובים לנקודה, עוד פעם, שהרבה אנשים מבחינה תעסוקתית הם מיותרים. מיותרים, אפילו, כאילו, תחשבו על AI ועל כל המכונות שיוכלו להחליף אנשים, אין בנהיגה, בטיסות, בנהיגה, בייצור, במיליון דברים, במיליון תחומים,
עוד מעט מכונות יהיו הרבה יותר יעילות מבני אדם. גם היום כבר מכונות, כאילו המהפכה התעשייתית כבר הראתה שיש הרבה מכונות שפשוט מייצרות מיליוני דברים בזמן שבן אדם לא היה מצליח לעשות את זה. מה שמכונה כזאת עושה ביום לא היה מצליח לעשות כל החיים. ויש דברים שעוד פעם, שבני אדם כן יש להם יתרונות על מכונות בינתיים, אבל הפער הזה יכול להצטמצם בשנים הקרובות בקלות. ואז מה שקורה, שהרבה מאוד אנשים לא יהיו זקוקים להם באמת. הבעלי מפעלים ובעלי הכסף לא יהיו זקוקים לאנשים, כי הם יכולו לקנות מכונות שיעשו את זה בכלום מחיר, ואז יהיו הרבה אנשים בלי עבודה. ואז ייווצר מעין מצב מוזר כזה, כן? שעלול, כן? כל הדברים שאני אומר כרגע זה לא כאן ועכשיו, דרך אגב. זה לא תחילת הלייב, זה דמיונות של מה שעלול לקרות בעתיד, אוקיי? אתם לא חייבים לקבל את זה דרך אגב, אבל אני חושב שכן כדאי, ואני חושב שאפילו אילון מאסק כבר, בגלל שהוא יודע, הוא נמצא שם והוא ממציא את הדברים האלה, והחברות שלו ממציאות את הדברים האלה, אז הוא יודע טוב מאוד שבשנים הקרובות, שזה יכול להיות לא עוד שנה שנתיים, אבל במשך 20 שנים הקרובות, כבר נניח לא יצטרכו נהגי מוניות או נהגי מסעיות, כי הרכבים יוכלו לנהוג לבד. אז למה לי להסיק נהג מונית, אם אני יכול לקנות את המונית בלי הנהג? אוקיי? ותחשבו על זה, אז הרבה מאוד, או שליחים של פיצה או דברים כאלה, בכלל גם היום כל מיני, מתחילים לראות כל מיני דברים עתידניים כאלה, עם כל מיני רחפנים שיקחו את הפיצות וכל מיני דברים. הרבה מאוד אנשים לא יצטרכו את העבודה שלהם, אוקיי? והרבה מאוד החלטות יתקבלו על ידי מכונות, וזה בסדר. ואז נשאלת השאלה, דבר ראשון, למה צריכים אנשים ולמה צריכים את המכונות? כן? כי ברמה מסוימת, אם המכונות יהיו יותר אינטליגנטיות מהאנשים, אז אנחנו עלולים להימצא באותו מצב כמו שאנחנו מעמידים את הכוכב שלנו כרגע. תחשבו על זה, כאילו, אנחנו כרגע האינטליגנציה היחסית גבוהה במרכאות. לא תמיד אנחנו עושים את הדברים בחוכמה, אבל אנחנו כן משפיעים על העולם בצורה גלובלית, עם כל מה שאנחנו מפתחים. ואנחנו, חלק מזה זה הרס. וחלק מזה זה הכחדה של כל מיני מינים אחרים, צמחים ובעלי חיים. גם אם רובנו לא רוצים שזה יקרה, עדיין אנחנו חלק מזה. כי אנחנו לא יכולים לעצור את זה, לא בצורה בודדת של בן אדם בן אדם, בצורה בודדת, אלא זה חברה ואינטרסים, ויש כסף, ויש כל מיני דברים שאנחנו כבן אדם אחד, או כקבוצה קטנה של אנשים, אנחנו חסרי יכולת להתמודד מול הדברים האלה. ולפעמים אנחנו גם, לא רק שאנחנו חסרי זה, לפעמים אנחנו רוצים, כי אנחנו רוצים מים, אנחנו רוצים חשמל, אנחנו רוצים מערכת בריאות, אנחנו רוצים אוכל סביר שאנחנו יכולים לקנות אותו וזה. אז אנחנו חלק מזה גם, אוקיי? וכמה שיש יותר אנשים, אז אנחנו צריכים יותר משאבים בשביל לקיים את היותר אנשים. ואז נוצר מעין מצב כזה ש... תודה, תודה, לא? ואז... אוקיי. אז צריך לשים לב שהמכונות לא יעשו לבני אדם מה שבני אדם עשו לבעלי חיים אחרים. כי ברגע שהם יהיו יותר אינטליגנטים מאיתנו, יהיה להם את היכולת גם לעשות דברים, אז אנחנו עלולים להיות בבעיה, ואז נוצר מעין מרוץ חימוש כזה. של חברות שלא מתחילות את זה כמשהו שהוא בהכרח דוקטור איבל כזה, כאילו, מתוך איזה כוונה רעה, אלא פשוט להיות הראשונים שעושים את זה, ואז אנחנו נמצאים באיזה מרוץ חימוש מטופש, כמו לייצר עשרות אלפי פצצות אטום, שהיה במרוץ החימוש בין הגושים, כאילו, של ארצות הברית וברית המועצות. אז אנחנו עלולים להיקלע לאיזה מצב שאף אחד לא רוצה להגיע אליו, אבל אנחנו עלולים להגיע אליו. אז צריך לשים לב לדברים כבר היום. כאילו, כן אולי לעשות הגבלות, כן לשים לב
עוד פעם, לכאן ועכשיו זה כן חוזר לכאן ועכשיו, כי הכלים שלנו, היעילות שלהם, של הכלים שלנו, היא לא אומרת כמה אנחנו נרגיש טוב בתור בני אדם. יהיה לנו יותר נוח, דברים יהיו יותר מהירים, כן. וזה לא אומר שאם אנחנו עושים את הדברים בצורה כזאת, זה יביא אותנו להרגשה טובה. בייחוד, דרך אגב, בייחוד עם, כמו הסיום של הקטע, ש-AI יכול להשתלט כאילו על העולם, המכונות יכולות להשתלט על העולם, ואז האנשים בכלל, בכלל לא יהיו שמחים, אוקיי? אם יישארו אנשים בכלל אחרי הקטע הזה. אז דרך אגב, כי אם תסתכלו על, על דבר אינטליגנטי, אז זה פשוט, כאילו, אם דבורים ייעלמו כאילו מהעולם, תוך כמה, דבורים וחרקים ייעלמו מהעולם, אז העולם החי, כמו שאנחנו מכירים אותו, הרבה ממנו ייכחד, אוקיי? אבל אם בני אדם לא יהיו פה, אז לא יהיה מי שיכתוב שירים, ולא יהיה מי שירעיל את הסביבה, וכל מיני דברים. אבל העולם, הצמחייה והכל, ישרדו מצוין. כאילו הם, זה לא יפריע להם שבני אדם לא פה. אולי לחלק, אולי לכל מיני גידולים שבני אדם מייצרים כדי לשרוד, אז אולי הגידולים האלה לא יסגשגו במיוחד, אבל כל השאר, כל מה שטבעי, והיה פה מיליוני שנים לפני, הוא ישרוד מעולה. אז הצד האינטליגנטי שלנו צריך להבין שרק האינטליגנציה היא לא מספיקה, ולהיות יותר מדי אינטליגנטים, לייצר איזה מישהו שיותר חכם מאיתנו, זה לא תמיד יותר אינטליגנטי, כאילו, זה לא יביא אותנו להרגיש יותר טוב, ובסופו של דבר, עוד פעם, למה בני אדם עושים את מה שהם עושים? כדי להרגיש יותר טוב, אבל לפעמים זה יוצא מכלל שליטה. לפעמים, אם אני מרגיש טוב על חשבונך או על חשבון מישהו אחר, שזה אומר כדי שאני ארגיש טוב, אתה חייב להרגיש לא טוב, אז אנחנו מתחילים, כל הדברים מתחילים לפעול לא בצורה טבעית, לא בצורה נכונה. עוד פעם, מעט מאוד מקבלים הרבה מאוד משאבים, אוקיי? והרבה מאוד מקבלים כלום משאבים, ואז נוצר איזשהו מצב כזה שהוא לא, הוא לא הוגן במרכאות, הוא לא טבעי במרכאות, למרות שגם בטבע, זה לא שאין טורפאל ואין זכר אלפא או נקבת אלפא ששולטים בעדר וכל הדברים האלה. זה לא שכל הטבע הוא ישר, הוא ברמה כזאת, כן? גם בטבע יש, לא חייבים לקרוא לזה מלחמה, אבל יש שאיפה למלא את הפוטנציאל ולעשות כמיטב יכולתנו לצמוח ולחיות. גם בטבע, ולפעמים זה כן על חשבון בעלי חיים אחרים וצמחים אחרים, כי זה חלק מההישרדות שלנו, או של אותו בעל חיים. כן, אם אריה חייב לאכול איילה, אז הוא לא יהיה נחמד אליה בהכרח, אוקיי? הוא ינסה לטרוף ולאכול אותה. זה לא שהוא עכשיו יתחיל לאכול גזר ולשתות חלב סויה. אוקיי? מי יודע, אולי פעם זה כן יקרה, אבל כרגע זה לא. אז טוב, צריך לשים לב. אילולה, תראה, משהו כזה, תחשבי על, על, על משהו כזה, נניח יש איזה מישהו שהוא שהוא סופר חכם, אבל הוא גם סופר טיפש, כן? כאילו הוא סופר חכם ביכולת שלו אולי אינטלקטואלית וביכולת שלו לתכנן דברים ולעשות דברים ולהמציא דברים, זה בסדר, אבל מבחינה אחרת הוא לא שם לב שהמחיר של כל ההמצאות וכל הפיתוחים וכל הדברים וכל הזה, אין להם איזה כיוון אמיתי שרואה בראייה כוללת את שאר הפרטים, אוקיי? אלא רק מאוד נקודתי, רק לי, רק למשפחה שלי, רק לעיר שלי, רק למדינה שלי, אוקיי? כמה שזה הופך להיות יותר כוללני, אז
אז יש סיכוי שזה ישרוד יותר שנים, אוקיי? יש סיכוי, זה לא אומר, כן? כי אני מניח שכל פעולה שלנו היא מתחילה בתור איזו פעולה כן אגואיסטית כזאת, ואחרי זה זה עולה כלפי מעלה, כן? כאילו, אני עושה את זה לטובתי, אחרי זה אולי לטובת המשפחה שלי, אחרי זה לטובת החברה שאני חי בה, ואחרי זה לטובת המדינה, וכך הלאה. אבל ככל שהדברים האלה יהיו גם מתואמים אוניברסלית, כאילו, שהדברים האלה יהיו טובים לגבי הכל, גם לגבי בעלי חיים וגם לגבי צמחים, אז הדברים שאנחנו עושים הם יהיו יותר, נקרא לזה, עדינים. הם לא יחפשו רק את המהירות ורק את היעילות ורק את החיסכון ורק שורת רווח והפסד של הדברים. הרווח וההפסד המאוד מיידי לבני אדם, אני מתכוון אלא לטווח יותר רחוק, אז פתאום עוד פעם, כי אנחנו עומדים באיזושהי נקודה, יאללה, בואי נעשה כזה דבר, אני יורד מהשיחה הזאת ואני מעלה אותך, בסדר? תישארי לשיחה הבאה, אני יורד מהשיחה הזאת, אני מסיים אותה כדי שאני אוכל לשמור אותה ואחרי זה אני עולה חזרה.